מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה לטעום ממתקים וחטיפים מכל העולם, דברים מטורפים שאתם לא רוצים לדעת מאיפה הבאתי. זה הקרב על 1,000 שקלים! נראה שאני אהיה פה עד 3 בבוקר. לא נבלע לי, לא נבלע לי, לא יורד. היי כולם! איזה כיף שבאתם לצפות בעוד סרטון שלי, והיום אני עם ג'ונתן! היום אנחנו מציינים לכם סרטון מטורף, אפילו החבר'ה פה יודעים מה אנחנו מציינים. אני גרועה בשמירה על סודות, אני פועלת את הכל, ופה הם שאלו אותי, מירה, מה מצלמים, מה מצלמים? לא אמרתי להם כלום. אני שחרר את הרעיון, מה זה? משהו ממש קריטי, חכו שאני חוזרת. יופי, מקסים. שכחתי את החלק הכי חשוב בסרטון הזה. למה אני בזום של הלייף? הבאת לנו כסף? מה אני אוהב את הסרטון הזה? אנחנו צריכים לסגור את המינוס של החודש, אז סבבה. טוב, חברים, מזל שנזכרתי, שכחתי את הפרודוקט הכי חשוב בסרטון הזה. יש לי כאן 1,000 ש"ח, זה יכול להיות של אחד משלושתנו. מדהים. זה יכול להיות או שלכם. 500, 500. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה לטעום ממתקים וחטיפים מכל העולם, דברים מטורפים שאתם לא רוצים לדעת מאיפה הבאתי. יש לך משהו בארגנטינה? והאחרון שיצליח להמשיך לאכול ממתקים הולך לזכות ב-1,000 שקלים. לא תגידו שזה מבוים, רוב הסיכויים פה הם לרעתי, חברים, זה 2 מול 1. לא, אני אכלתי היום כל כך הרבה פיצה ושטויות, אז יכול להיות שטיפר ימיתי כי אני לא אכלתי כלום בעצם. יופי, אבל עדיין יש גבול ליכולת. רוצים לראות מה הבאתי לכם? ברור. אז מתחילים. אני אכן הבאתי את כל הבית. אם יש שם חריף, הלך עליך. שיהיה דולסה דה לצ'ה, בבקשה, שיהיה דולסה דה לצ'ה. אני בהתחלה. רגע, שאני אבין, צריך לסיים את כל הממתקים האלה? כן. אומייגאד. אתם מוכנים? כן! דבר ראשון, הבאתי פה הרשי, כי זה אחד השוקולדים שאני הכי אוהבת. אה, זה באישי! מעולה, תפתחו ידיים. זה לא ייגמר טוב, אני אומר לך. תפתחו ידיים. זה לא ייגמר טוב, הדבר הזה. אתה מקבל 3. רגע, כמה קלוריות יש פה? אחד! תגיד לא להסתכל. אה, זה דוסה דלצ'ה. הנה, אתה רואה מה שאמרתי לך. מה זה? זה בהתחלה. בבקשה, נראה לי יש לנו מנצח בשלב הראשון. רגע, מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו לאכול את זה? לאכול הכל. אני כבר התחלתי. כל כך אוהב לי את זה. כל כך אוהב את שוקולדים, אבל כל כך אוהב לי את זה. מה אתה עושה? לא אוהב לי. נו, איך אוכל בהתחלה? גפורן עדיין את זה. אני רוצה להגיד שלי, איזה פורן זה. מעולה. אתה בשני? מה זה? אתה לא כועס? מעולה את זה. נראה לי התחרטה שהתחילה את האתגר הזה איתנו. אני כזה בסדר כזה. אתה בשלישי? אני בביס השני. מה זה ג'ונתן? הרעלה פרטור. יאללה, בואו. מי בשני, מוטה? אני בראשון. וואי, מה הבאתי על עצמי, מה הבאתי על עצמי. כאילו החטיף הראשון. הוא קרה לי. נו, בנות, באמת, כמה זמן זה קרה לכם? סיימתי! הללויה! תראו למה דאגתי לכם, אין לי מושג מה זה. הדבר הבא הוא ישראלי. גם שוקולד וגם סוכריות. וואי, היה משוואפל במילוי קרם בטעם שוקולד עם פצפוצי אורז. הלאה, פותחים! נראה לי בזה אני מנצחת. בואנה, זה נראה טוב! צ'יר! טוב, נראה שאני אתן לכם להתחיל כאן. טעים, נכון? טעים, אבל אני מתחילה להרגיש כבר את השוקולד פה. דמיינו גלידה, אבל בלי גלידה. זה פאפל מלא בשוקולד וסוכריות. אתה להתחיל, לא? יאללה, טוויסט. אומייגאד. ג'ונתן! טוב, אני גם. וואו! מנקה הכל פה. בדיוק, מה זה? מוכנים את הדבר הבא? אני רוצה לראות לכם משהו שנראה לי לא ראיתם בחיים. אני גם לא ראיתי. חברים, יש פה אוריאו ומלא טעמים ממש מוזרים. נראה טוב, אבל זה ענק, איזה רע. רגע, זה אחרון, נכון? לא, רק התחלנו. ג'ונתן התחיל בפול גז, זהו, עכשיו. כל אחד הולך לקחת עוגיה ולאכול. איזה טעם שייצא ייצא. ברור. יאללה, אני שולפת את הראשון. היה יכול להיות רע ואוריאו. בואי נראה איזה צבע יצא. פעם ראשונה שאני אוכל דבר כזה. לא מזהה את הריח. מה זה? תראי. מסטיק. איזה דוט כזה. חום יותר טוב. בתאבון. ו... They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. לא הבנתי מה זה. איך, חמורון דוחם. למה תבינו מה אלה, דברים מגילים. קוראים לזה קרמה, מרים. קרמה is a bitch. מה קרמה? בן אדם פעם חלק מלכם אלף שקל. זה קרמה. אני עושה את זה, אני עושה את זה. זהו, סיימנו? אתה רואה שאתה מקופל, אתה מרודה? לא, זה לא נראה לי. זה מרודה? הבאתי לנו מקופלות צבעוניות. פעם ראשונה שאתה רואה. ברון הצהוב. כן. נראה לי שזה בננה, פוד בננה אולי. תקשיבו, נראה לי שזה שאני כאילו אכלתי הרבה מההתחלה, אני מתחיל כבר להרגיש לא טוב. חשבתי שזה הרבה יותר קל. ג'ונתן, אתה לא הולך להקיא לנו פה, כן? בקופסה.
עוגה גדולה וריקה. וואו. הבנוי. עכשיו אנחנו מגיעים לשלב המלחיץ ביותר. אוי ואבוי. זה דבר שיותר אני פוחד ממנו. מה זה הדבר הזה? מאיפה? אכיל בכלל? מה זה? אמר שלו הכי גדול בעולם. גודל של הראש שלי. יותר גדול. אוי ואבוי. תקשיבו, זה לא מרשמלו, זה גוש סוכר. אפשר להרוג עם זה מישהו. זה מרשמלו מצופה סוכר. איך אמורים לאכול את הדבר הזה? נחלוק את זה שלוש שלוש. אוי, איזה יופי. אל תדאגי לכולם, די ויותר. ראיתי את המחנת וזה מפוקפקת. נו! אני לא מצליחה. אוי, הצלחתי. אהבתי על התפה מסוכר. עד הרואה הוא היינו בסדר, אבל זה... כן, בכל זה הולך ומתדרדר, תודה. למה? בכיף לנו, בכיף. כל הסוכר! אומייגאד. אין מצב שאני אוכל את זה. אני שוברת את השיניים, כאילו. אין מצב. טעים, תצות, אבל זה לא נעים. אין מצב. אבל לאכול סטייק זה יותר קל. לא עובר. כבר ספוג נראה לי יותר רעיף. טוב, פרשתי, אני לא אוכל את זה. לא, מה? אי אפשר לאכול את הדבר הזה. לא עובר לי. לא נותן, עוד קצת. פה, הרופא שיניים. נו, ג'ונתן, הוא כבר בחצי. איך הם עושים את הדבר הזה? כוח נשי. ולא נגועל. חברים, רתיחה אחרונה. וואו. לא יכול. לא נותן. אתה לא יכול בכלום. חלתי את כל זה, פשוט לא נכנס. לא נכנס. אז כמו מקודם, לא לי לא. זה כמו גומי, אני מרגיש גומי פה בבית. יאללה. אל תהיה לזה, אל תהיה לזה. פשוט תתנלך. לא, אני חייבת אותך. אתה משאיר אותי לבד? אני לא יכול, לא יכול. זה רק אנחנו, זה באמת אתה פורש. אני יכול לנוח 10 דקות? זה לפי חוקה פורמט? זה לפי חוקה פורמט לא, אבל יאללה, תנוח 10 דקות. טוב, אני מחכה לך עכשיו קורה של ים. יאללה, שני ביסים, רגע. יאללה. איך התפה עוד אבל מרופשת. אם אני אוכל את זה, אני מקיא עכשיו. טוב, בסדר. רונית, אני סומך עלייך. אתה משאיר אותי לבד במה. רונית, רק אני ואת, שמגיעות לחצי הגמר. יהיה לך את צמיד הגמר. וזה אני צריכה לאכול? ואבוי. רגע, זה הגמר? מה, לפני... היו שוקולדים, קילו שוקולד, וזה הגמר? לא, לא נגמר. אבל הצלחת היא זאת שתסיים את הדבר האחרון ואת הצמיד. מה השעה? צרה לי, אין לי מקום בבטן. האמת שזה סוכרות אהובות על כל הזמנים. כרגע שום דבר מתוק לא אהוב עליי. אז הנה, לוח, נראה לי, זה גליליות, זה מלוח, לא? לא, זה לא. זה בעצם גליליות במילוי של משהו. אהבתי את התיאור. מילוי של משהו, לא משנה מה. אין לי כוח לחשוב. אני עדיין מרגיש פה את המרשמלו הזה שהבאת מאיזה... לא, המרשמלו זה היה... זה זקנים אתם, מי אומר מרשמלו? אז מה אומרים? מרשמלו! ואני אמרתי? מרשמלו. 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 סליחה, זה המבטא הארגנטינאי שלי, מרים. את, מה אתם רוצים לך? איך אומרים? כמו שאני אומרת, כמו שהם אומרים, וואי, זה דוחה. מה זה לא? דוחה. מרשמלו! מרשמלו! לא מאמין כמה בנות האלה אוכלות, באמת, הן חצי ממני. ותראו כמה הן אוכלות. זה הקרב על האלף שקלים. נראה שנהיה פה עד איזה שלוש בבוקר. לא נבלע לי, לא נבלע לי, לא יורד. לילה לבן, כבר אין לי חוש הטעם, כבר די התחיל להתשתף. זה לא טעים, זה כבר... תביאו איזה חצי, בוא נראה. ג'ונתן, אתה חוזר למשחק כאילו? 1,000 שקל, רונית. מה אני אקנה ב-1,000 שקל, ג'ונתן? טיול למיון, זה מה שנשלם. ממש. טוב, בנות, יאללה, תעשו חצי-חצי, אחרון. שיט. או שאני אוכל את הכל ואת נכנעת. 1,000 שקל, רונית. את יכולה להיכנע, זה הכל בסדר. זה האחרון או יש עוד אחרי? אני במקומך הייתי נכנעת. מה את אומרת? אתם רוצות שאני אכין לכם איזה תה, משהו? בלי הבטן. אחר כך הביתה. אתם שתי חיות. כמה אתם אוכלות? באימא שלכם. קרב על 1,000 שקלים, מעולם לא היה צמוד יותר. ועכשיו זה הכל עניין של זמן. מי שתסיים ראשונה לאכול את הצמיד שלו, ואני מזכירה לך שאני סוכריה אחת פחות כי אכלתי אותה, תזכה ב-1,000 שקלים. רונית, 1,000 שקל. מי זאת הולכת? לא, יופי, אתה כבר פרשת לך בסבבה. אני פה תומך. 3, 4, ו... יאללה, עוד שעה. רק אל תשברו שיניים. נו, אחרי כל מה שאכלת זה קטן עלייך, מה ראינו? זה סוכר, זה לאכול סוכר, זה כמו לקחת כפית של לאכול סוכר. נו, רוני! הגדול הלאיס. תשאיר אותו לסוף, תשאיר אותו לסוף. רונית, היא מנצחת, לא יכול להיות. תקשיב, זה לא נגמר תמיד הזה. לא רואים לא את זה, לא רואים לא את זה! נו. כן, ככה, ככה, ככה. בדיוק, בדיוק. נו, היא עושה את זה. נו, תראה. זה רגע, רגע, נראה. נו, רוני, נו. כן. יש עוד. כל כך כמוי. שלוש. יאללה, נו. יואו, 1,000 שקל. יואו. לא הצלח. הנה. תפתחי פה. יש. סליחה, אנחנו נשואים, זה חצי-חצי.
תקשיב, אני לא אוכלת מתוק חודש. חודש, שבוע. אני צריכה ללכת, אני בדיוק צריכה ללכת. יש לנו פה איזה חשבון לסגור. לא מאמינה. כמה אני אמרתי את זה בשביל הכסף הזה. אני יכולה לדרך לכל המתוק הזה, או. חברים, נהנתם לצפות בסרטון הזה, תלחצו לתמונות של הפנים שלנו ותרשמו לערוצים שלנו כדי לראות זה הנקמה שלי כדי לראות עוד סרטונים בערוץ של רונית וג'ונתן גם על הסרטון שצילמנו ביחד והוא קורע מצחוק והם חייבים לצפות סופר סופר קורע עכשיו אני רוצה לפנות ללב שלכם חברים, אני הרגע הפסדתי 1,000 שקלים אני באמת מבקשת, תנו לייק לסרטון הזה ותשתפו אותו לכמה שיותר חברים כדי שהסרטון הזה יגיע ל-400,000 צפיות ויחזיר לי את ההשקעה אני מתחננת תכתבו למטה בתגובות איזה מהמתקים שאכלנו נראה לכם הכי טעים ושאתם חייבים לנסות גם ואיזה נראה לכם הכי דוחה שלא תיגעו בו בחיים אני אוהבת אתכם בכמויות היסטריות ואנחנו ניפגש בסרטון הבא אני מקווה שיהיה לי קצת יותר כסף ביי! ביי!